explícatelo. מה מצב איתך? מה קורה איתך? מה קורה איתך? פרם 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 רגליים בביסוק ויד אחת למעלה, כן, ג'ל בשביל הלוק, מחזור עמוק עם בלה, אדר על הקלידים ועומר בגיטרה, מחלקת נשיפה ובסים סאונד של פעם, תזיזי את התחת, תניע את האגן, כן, הקצב שוב במודה, הקצב בלגן, כן, לרקוד פשוט לבולטה, שוב הדיסקו לא ילך מכאן, שוב הדיסקו כאן, כן, שוב הדיסקו כאן, הדיסקו כאן. אז טוב שבאת, אז מה המצב איתך? מה המצב יא גבר? מה קורה איתך? אצלי הכל בסדר, לא באמת סגירה, אז תניח את הקוז, כי הדיסקו בהעירה, כולם ביחד, תזיזי את התחת, תנית הגן, הקצב שוב במודה, הקצב בלגן, כן, לרקוד פה ג'ון טרבולטה, שוב הדיסקו לא ילך מכאן, שוב הדיסקו כאן, כן, שוב הדיסקו כאן, כן, שוב הדיסקו כאן, אז טוב שבאת, עומר צור. כן, שוב הדיסקו כאן,